מאוחדים. נכון. צוות הניהול, רויטל לן כהן, בבקשה. תודה רבה. קודם כל למי שמכיר אותי, זה שהגעתי עד עכשיו די שתוקה, עד לנקודה הזאת. אני מעריך את זה מאוד. מוחזקת. אבל למי שעוד לא פגש אותי אף פעם בדיונים של ועדות החינוך, אני רק אומר שתמיד בדיונים האלה הראשונים, אני רוצה לעשות איזשהו נקודת ציון. אני התחלתי את הפעילות שלי ב-2007, כשהבן שלי היה בן 3. אלעד בן 19.5 חייל. ואני עדיין אומרת את אותם דברים, באותה ישיבה, ובשטח אותו דבר. אגב, לצורך העניין, גם הרפורמה. כל מה שהיא עשתה זה לקחה את המצב הגרוע שהיה קודם, וקיבעה אותו. קצת החליפה שמות, במקום ועדת השמה, ועדת זכאות ואפיון, במקום ועדת ערר, ועדת השגה, פחות או יותר אותו דבר. הצורך שלנו כהורים להילחם על הזכות הטבעית של הילדים שלנו להיות חלק מהקהילה, היום, ב-2023, זה מטריף אותי, אני לא מצליחה בכלל להבין שאני צריכה להסביר למה לילד שלי יש זכות ללכת לגן או ללכת לבית הספר עם הילדים מהשכונה. אני בכלל לא מבינה למה אני צריכה להסביר את זה, ומה זה משנה מה יש לו, ומה זה משנה באיזה רמת תפקוד הוא. עצם העובדה שאנחנו לוקחים בן אדם ומקמטים אותו למספר ואומרים, הוא ברמת תפקוד, זה בכלל נשגב מבינתי. מה זה, באיזה רמת תפקוד אתה? באיזה רמת תפקוד את? מה זאת אומרת? תלוי באיזה שעה ביום, תלוי באיזה מצב אני רעבה, כועסת, קר לי, חם לי. זה הכל מושגים שאני לא מצליחה. יש בזה סוג של האשמת הקורבן באופן קבוע, ואז גם מאשימים אותו, את הילד, בזה שהשילוב לא הצליח. הכשילו אותו, הוא התפרץ, אשם, לא יכול, ועדת הילד המסוכן וכל הדברים האלה. אז לצערי באמת לא הרבה השתנה, ואני אנסה להגיד כמה נקודות קצרצרות כדי לא לברוח מדי מהנושא. קודם כל, אני מרגישה שקצת הלכנו אחורה בנושא של השפה. אנחנו מתייחסים לחינוך מיוחד, ולא מתייחסים לשירותי חינוך מיוחדים, ועבדנו מאוד קשה כדי שבחוק הזה כן יהיה שינוי בשפה. זה לא חינוך מיוחד, הם לא ילדי החינוך המיוחד, הם תלמידים במדינת ישראל שזכאים לשירותי חינוך מיוחדים. כי דורנר קבעה גם בפסיקה וגם בוועדה שחינוך מיוחד הוא שירות ולא מקום. כשאנחנו ממשיכים לדבר עליהם כילדי החינוך המיוחד, כחינוך מיוחד, אנחנו ממשיכים לעשות את זה שם. ושפה משנה מציאות ויוצרת מציאות, והיא משנה את הנרטיבים שבתוכם אנחנו תופסים את התלמידים האלה. וחשוב להגיד את זה, ואין דבר כזה מתאים לשילוב, ראוי לשילוב. ילד קם בבוקר, הוא יכול ללכת לשילוב. אני רוצה לחזק את מה שנאמר פה על הסלים הריקים. קודם כל העובדה של הוועדות, בניגוד לחוק, בניגוד לפסיקה, בניגוד להצהרת משרד החינוך בבג"ץ, אין שיקול דעת חופשי לקבוע מה יהיה היקף הסל שהתלמיד מקבל. הוא מקבל את המינימום בדרגת התפקוד. יוצר מצב שבו כשמגיעים להורה ואומרים לו תבחר, זה כמו שמגיע שודד ואומר לו הכסף או החיים. מה, באמת, יש פה איזו בחירה חופשית? אין פה בחירה חופשית. זו שאני אתעלל בילד שלי במערכת שגם אין בה ידע וגם אין משאבים שאני שולח את הילד, או שאני אשלח אותו לחינוך, למעטפת. אני מתה על זה. מעטפת, מעטפות יש בדואר. ילד צריך להגיע עם סל שירותים, ולא יכול להיות שיש החלטת ממשלה, יש 3 חוקים ויש אמנה שמדברים על חובה להעדיף את השילוב, ובפועל יום לא רק שמסלילים, מייצרים מוטיבציה שלילית להיות חלק מהקהילה. והמחיר הוא לא רק עכשיו, ולא רק בהאם תהיה בגרות או לא תהיה בגרות. המחיר הוא מחיר חברתי אדיר. כי כשאנחנו מייצרים שונות ונפרדות, השונות ונפרדות הזו ממשיכה גם אחר כך. ואנחנו חברה לא סובלנית, ואנחנו חברה לא סובלנית כי אנחנו מייצרים חברה שהיא לא הטרוגנית. חברה שיש בה רק סוג אחד של אנשים, הילד הנורמטיבי, ואחר כך הוא הבוגר הנורמטיבי, ואז כשמגיע מישהו קצת שונה, אין לנו סבלנות אליו.
ואחר כך יש פער גם ביכולת לתעסוקה ועוד במקומות אחרים, והמדינה משלמת על זה מחיר. לא יכול להיות שההסתכלות היא דרך משרד החינוך, משרד הרווחה, משרד האוצר. המשרדים נוצרו כדי לתת איזושהי אמירה מקצועית, אבל הראייה צריכה להיות ראייה של 360 מעלות לכל מעגל החיים של הבן אדם. ואם אנחנו היום נוציא אותו מהמעגל הזה, הוא לא ייכנס לשם גם אחר כך. והמחיר שאנחנו משלמים הוא מחיר יקר, וגם האדם משלם מחיר יקר, והמשפחה שלו מחיר יקר. אני ב-2007 הפסקתי לעבוד. רק המחיר שמשלם האוצר על ההפסקה של התשלומים של מס הכנסה, מס בריאות, ביטוח לאומי שאני שילמתי, זה הפסד אדיר למדינה. אני כבר לא מדברת על התרומה שלי לתל"ג. הנושא הזה של הסייעת, היום בימים אלה דנים בהסכמים הקיבוציים, אני חייבת להגיד את זה, דנים בהסכמים הקיבוציים, ומרכז השלטון המקומי מתעקש בתוך הדיונים הפנימיים שקודם ייתנו, שיש שמיכה קצרה וצריך קודם לתעדף את סייעות הגנים ורק אחר כך את הסייעות של החינוך המיוחד, ורק בסוף את הסייעות המשלבות. והנה שוב אנחנו יוצרים את התיעדוף הזה. והאמירה הזאת היא שפה יש ילד אחד ופה יש 30 ילדים, אז אולי למורה לחינוך מיוחד שיש לה רק 8 ילדים בכיתה נשלם פחות ממורה שיש לה 40 ילדים בכיתה? מה הקשר למספר הילדים? מדובר בסוג העבודה, ומדובר בהחלט, אפילו אם העבודה שלה הייתה יותר קלה, והיא לא יותר קלה, מדובר בתיעדוף שהמדינה החליטה שהיא צריכה לתת. המדינה קבעה בהחלטת ממשלה שחובה להעדיף את השילוב, אז צריך לשים את הכסף איפה שהמילים האלה. אי אפשר סתם להגיד מילים ולא לשבת מאחוריהם. ובעוד כמה ימים או בעוד כמה שבועות ייסגר ההסכם הקיבוצי, ובשנה הבאה, אני אומרת הנה פה עכשיו, כמו שאמרנו בדיונים על תיקון 11, בשנה הבאה לא יהיה שילוב במדינת ישראל. גם ככה היום אנחנו המדינה הכי פחות משלבת בכל מדינות העולם. במדינות העולם המערבי יש אחוז חד ספרתי של ילדים בחינוך המיוחד, אם בכלל. יש מדינות שאין בהם בכלל חינוך מיוחד. מה, אין בהם ילדים מורכבים? בוודאי שיש ילדים מורכבים. זה עניין של סדרי עדיפויות. ואני אומרת פה בצורה גלויה, לא יהיה בשנה הבאה, תני לסיים, לא יהיה בשנה הבאה שילוב במדינת ישראל. אף ילד, כי לא יהיה מי שיהיה איתם. כי עד שלא יחליטו שעושים שינוי מערכתי וכל אנשי הצוות מקבלים הדרכה, לא יהיה פה שילוב. ואם לא יהיה את המעט שהוא סייעת, לא יהיה פה שילוב. אני עוד שנייה מסיים. רויטל, אני מבין שלקחת את כל מה שהיה צריך לקרוא בוועדה וצמצמת את זה ל10 דקות. ואני רוצה להגיד עוד 2 דברים. אני משתדלת. דקה. עוד 2 דברים. דקה על השעון. פחות אפילו. הנושא של נגישות. אין נגישות במערכת החינוך המיוחד בהתאם לתקנות הנגישות הפרטנית. כתבו חוזרי מנכ"ל מנוגדים לתקנות, מנוגדים לחוק, ואף אחד לא עושה עם זה שום דבר. בתקנות למשל, בתקנות שמדברים על דרכי היבחנות, חובה לתת התאמות בדרכי היבחנות מכיתה א'. תנסה לקבל התאמות בדרכי היבחנות מכיתה א', לא תקבל. יותר מזה, יש הוראה, יש לי אותה כתובה, לא לתת התאמות בדרכי היבחנות בבתי הספר היסודיים, ובחטיבות הביניים יש את השטות הזאת, סליחה, מלקויות ללמידה. מכניסים את הילדים למצוקות. אגב, חלקם מגיעים בסוף לבעיות התנהגות, ואז מה עושים? ילד מסוכן לעצמו ולאחרים, שוללים את זכות הבחירה של ההורים ושולחים אותו לבית ספר להפרעות התנהגות, שכל מה שהוא היה צריך זה התאמות. נכון. הילדים האלה נמצאים בהישרדות 24 שעות ביממה, ומאשימים אותם בלי הרף בתוצאה. ואני באה לוועדות של הילדים ואני אומרת, זה לא ילד עם בעיית התנהגות, זה ילד עם בעיית תסכול. זה ילד שמביע את התסכול שלו בדרכים פיזיות. אומרים לי, אבל זה אלימות. אני אומרת, זה לא אלימות. אלימות זה ילד שעובר בבית ספר ומכפכף ילדים אחרים. זה אלימות. ילד שסובל יום יום, שנמצא במצב הישרדותי, ובסוף לא יכול יותר והוא זורק כיסא, זה לא ילד אלים. זה ילד שאנחנו הבאנו אותו למצב קשה, ואנחנו צריכים לתת את הדין על זה. לא הילד ולא ההורים שלו. ודבר אחרון, הכנסת... נתתי לך כבר 2 דקות. לא, רויטל. הכנסת היא מפקחת על הרשות המבצעת. אני מצטער. ואני מבקשת שתפקחו על מה שקורה בוועדות. זהו. תודה רבה. תודה רבה. אני מבקש ממשרד החינוך להתייחס